הם לא יסרטו אנשים. בזהירות, עם פינצטה צריך. כן, כן. יש פה גם... מסנבר אותי. בצלם מקצועי. זה לא טוב? אני עם מישהו שאני יודע. זה לא טוב עושה. זה קצת מסנבר. אז אל תסתכל עליי. בוא תראי פה, אתה מצלם את... זה עם קרן. זה עם קרן. כן, זה מאוד יפה, בצלם. מקסים, אתה מוכשר. מוכשר לחשמל? לחשמל. יש תגיד לכם, דודו שלו. כן? רציתי להגיד אינסטלציה. אמרה שאתה גר באזור המרכז. נכון. בדוד כאן. הפנים שלך מוכרות לי, כי אני גם מירושלים. ומנחלאות במקום. כן. אז אולי... אז אנחנו מאותו אזור, זה בסדר. אנחנו שלנו מאותו אכפה. בדיוק. השיר מדבר בעד עצמו. איזה חוויה נחמדה. כן. פעם ראשונה אני רואה. אתה רואה? אני שמחה לראות את היצירות שלך. מאסטרפיסס. הבנת זה בטלפון, אתה יכולה אפילו לשים במחשב, לא אכפת לי, תעשי גם הגדלה. זה בית כנסת, בצפת, אבוהה. קודם כל, נפתחים. תראי את המנורות, מנורות. אני אומר, זה הצעים של החלל, של כל החלל. כל כך... תודה. אמיתי. דרך אגב, ראיתי פעם באיזה חוברת שמישהו צייר את הציור הזה, צייר די, ביקש על זה $2,000, בדיוק אותו סגנון של אותו בית כנסת. אתה יכול להראות לי איך אתה מצלם אותי? תצלם גם אותם. אני אוהב את החלל של ה... וזה גם בעין קרב. צלם את החלל. בואי תראי את החצר שגם. רגע. כמה עבודה של זה? הנה, אולי, מה אתה עושה? אתה ירושלמי ותיק, מלאכת בירושלים. כן, כן. חיים, נכון? זה גם בדרך לשוק, שילו, רחוב שילו שם. נו, מה את אומרת? יש לו מה לומר? יש לו מה אתה אומר? מה את אומרת על המציאות? אז סימברת אותי, תראה לך, אתה סימבר אותי. שנייה, בואי, הנה, בואי תראי את זה. זה גם חוצה, מה שאת רואה שם, השמר שם, זה אותו דבר. זה לא בשמר. זה בצלם. מדהים. רגע, שני אלה. שני אלה, אני אמרתי את זה יותר אפילו. אני הבנתי שזה בית שלי. כן, הנה, זה אותו חצר. זה אני בעצם, זה אני. אומר לך. כן, לא עשיתי את זה מדויק, אני... כן, לא, אני צוחק. תשמע, קודם ציירתי את זה בעיפרון, יום אחד ישבתי עליהם, ואת השלג, כל מוטלת השלג, שמתי מהראש, לא שהלכתי וראיתי. הבנתי. עם הרבה לבן, אבל תראה איזה... עם חשיבה על זה. אני לא רוצה למכור, אולי אם אני אמכור רק אחד, אני רוצה, לא את זה. איזה צבעים. זה גואש ועיפרון וגואש. תסתכלי כאן, הנה, בוא תראי את העיפרונות פה, את רואה? הנה, הנה. אלה היו, היה לי בארגז בבית, אז 10 שנים לא פתחתי אותם. בוא דווקא נחמד, בוא תראי את זה. זה בדרך לשוק, זה מלחה. זה ציירתי מהחלון, ישר, בלי רישום, ישר על המלחה. אלה משחקים שיש ב... בשוק. כן, יפה. יש פה משהו רואה? כלומר, תגידי מה לא? הכל יפה, הכל. תגידי, נכון? נכון, אם את מסתכלת פה את כל הקטע, יש פה... אבל למה זה צבע כתום? מה גבות? הרעפים. לא חייב להיות איזה... כן, תצבב אותך. אה, מצלם? מצלם אותי. אני זוכרת אותך. ממיקי. כן. 30 באוגוסט, זה אנשים. אני לא זוכרת מתי. זה החצר של השלג רגלי של... נכון, אני רואה. מה אתה אומר עליו? מוכשר. תגידי, בוא, אני רוצה להגיד לך משהו.